שכחתי מתי יוצא ראש השנה השנה, בספטמבר או אוקטובר? לא יודעת, נדבר אחרי החגים. אז איפה אתה בחג? מה נלבש לארוחה? איזה בסה שהחגים נופלים על סופי שבוע השנה. אני רוצה בבקשה סטייק פרגית ברוטו טריאקי, קרובית על סלט עגבניות וטחינה וסלט יום. יו, אחרי החגים, חייב דיאטה. הצלחת לברוח לחול השנה? יש הכל כלול ביוון. יואו, מה זה הפקקים האלו? יצאתי אקסטרה מוקדם. יואו, לוואי וסבתא שלי תכין את עוגת התפוחים שלה. וואי, אף אחד לא עובד בחגים בעיר הזו? לא, תקשיבי, אני שונאת להיות בארץ בחגים. נו, למה לא טסתי? תגידי לי. מה, מה? וואי, איך לא בא לי לפגוש את כל המשפחה שלך בחגים? שיט, לא כל שנה היא צריכה להכין חמה. טוב, נקווה שהראש שלך יהיה במקום השנה.